אותו דבר אתם, נשים יקרות, במיוחד בעלות תשובה. במיוחד נשים צדקניות שחזרו בתשובה. יהיה חלקי עמכם. יהיה חלקי עמכם. עם אותה בת שגדלה בבית לא דתי, אני באמת מעריץ אותך. מעריץ את הבחור שגדל בבית לא דתי, שזכה לבוא ולחסור בתשובה ולשמור שבת. אבא שלו פותח מקרר בשבת. היה לי תלמיד שאומר לי, הרב, יש לו מסר חזיר במקרר. אבא שלו אוכל חזיר במקרר. אחים יקרים, והוא שומר שבת בבית של ההורים שלו. זה צדיק, איזה בן אדם, איזה גיבור.